هلحم عن يدي خلوف هتانا بأراد مسرايم كل دخفين يتيوي يخول كل دسريخ يتيوي يفسح هشتاخا إشانا ببرادي إسرائيل هشتاخا عبدي إشانا ببرادي إسرائيل بني حورين ما نشتنا هالليلة هزيمي كل الليلوت شبخوا الليلوت إنا نحن متبلين أفلو بعم أحد بهالليلة زي شتف عميم شبخوا الليلوت أنو أخليم نحن أخليم حماس ومسا بهالليلة زي كلو مسا شبخوا الليلوت نحن أخلين شعار يرخوت بعلا إله هزي مضر شبخو لليلوت نحن أخلين وشوتين بين يوشفين وبين مسوبين بعلا إله زي كلانو مسوبين عبدين هينو لفرعو بمصرايم ויוסיינו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה והילולו עושי הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים עדיין אנחנו בנינו ובני בנינו משעבדים היינו לפרעה במצרים ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. מסועה עלינו לספר בסיעת מצרים, בכל המרבה לספר בסיעת מצרים, הרי זה משובח. מעשה ברבי אליעזר ורבי הושוע ורבי אלעזר בן עזריה, ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסובים בבני ורח והיו מספרים בסיעת מצרים כל אותו הלילה עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו הגיע זמן קריאת שמע של שחרית אמר בלעזר בן עזריה הרי אני כיוון 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יסיעת מצרים בלילות עד שדרשה בן זומה שנאמה למען תזכור את יום סתך מרס מצרים כל ימי חייך ימי חייך הימים כל ימי חייך הלילות וחכמים אומרים ימי חייך העולם הזה כל ימי חייך להביא למות המשיח ברוך המקום ברוך הוא ברוך שנתן תורה לעמו ישראל ברוך הוא כנגד ארבעה בנים דברה תורה אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאל חכם הוא אומר מה העדות והחוקים המשפטים אשר סוע אדוני אלוהינו אתכם אף אתה אמור לו כי הלכות הפסע אין מפתירין אחר הפסע הפיק אומן רשע מה הוא אומר מה העבודה הזאת לכם לכם ולא לו ולפי שהוסית עצמו מן הכלל כפר בעקר אף אתה חיית שינה ואמור לו בעבור זה עשה אדוני לי בסיתי ממצרים ממצרים לי ולא לו מילו היה שם לא היה נגאל תמה הוא אומר מה זאת ואמרת אליו בחוזק יד עושינו אדוני ממצרים מבית עבדים ושאינו יודע לשאל עד פתח לו שנאמר הגעת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני לי בסיתי ממצרים יכול מראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא אי ביום ההוא יכול מבעוד יום תלמוד לומר בעבור זה בעבור זה לא אמרתי אלא בשעה שמסע ומר מונחים לפניך
לך מתחילה עובדי עבוד עזרי ועבודנו ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם כה אמר אדוני אלוהי ישראל בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם פרח אבי אברהם ואבי נחור ויעבדו אלוהים אחרים ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר והולך אותו בכל ארץ כנען וארבה את זרעו ואתן לו את ישחק ואתן לישחק את יעקב ואת עשיו ואתן לעשיו את הר שעיר לרשות אותו ויעקב ובניו ירדו מצרים ויגתל בנך לאמור שמע בני מתחילי וקדמוננו עובדים אסורות ופסילים כאמרו חכמינו זיכרונם לברכה שבימי אנוש טעו בני אדם טעות עשומה והיו עובדים עבודה זרה ועובדים כוכבים ומזלות ועשו להם בתים ושמו בהם סורות מעץ מן האבנים ומן הכסף והזהב עד שהיו כל הדור באים ומתקבסים ומשתחווים לאותם האלוהות ואומרים שזאת הסורה פועלת הטוב והרע וכאשר עברו זמנים והלכו הימים נשתקע שם אדוני מפיהם ולא נשאר האדם מכיר את השם יתברך ויתעלה לעד עד שבא אברהם אבינו עליו השלום יודיע ולימד את בני האדם עבודת השם ואחדותו כאמרו חכמים זכרונם לברכה בעת שנולד אברהם אבינו עליו השלום ראו הסתגנינים בחוכמת הכוכבים שעבר כוכב אחד ובעלה שלושה כוכבים והלכו אצל המלך נמרוד ואמרו לו אדוננו המלך נולד בשעה הזאת בן לתרח וראינו פלא עשום בשמיים ובכוכבים שעבר כוכב אחד ובעלה שלושה כוכבים ואנחנו יודעים אדוננו כי הבן הזה יחד במלכות מבטל את הדת שלנו בעת ההיא שלח נמרוד אחרי תרח ואמר לו האם תסכים למכור הבן שלו נדחה באלף זהובים כדי להורגו אמר לו תרח משול לך משל לסוס אחד שאמרו לו בני אדם אנו נותנים לך קור שעורים על מנת שתסכים לחתוך את ראשך ישיב להם הסוס טיפשים אם תחתכו את ראשי מי יאכל השעורים כמו כן אני אם תהרגו את בני מה יועילו לי אלף זהובים אמרו לו תהיה ברוך זה ימות ויוולד לך בן אחר ישיבה מניני יודע אם הוליד אחר או לא כשראו אותו מתעקש על בנו שתקו והניחו לו כשגדל אברהם אבינו עליו השלום היה בן שלוש שנים היה מסתכל בעולם ובכוכבים וראה שהשמש זורחת במזרח ושוקעת במערב חשב בדעתו שהשמש הוא האלוה כשעבר היום זרחו הירח וכוכבים חשב בדעתו כי הם שמרו העולם אך כאשר יראו עוד אור הבוקר וזרחה השמש אמר אברהם אבינו עליו השלום עתה נתמת אצלי כי הם ברואים כמוני ויש אלוה כשמנהיגם כרסונו כאשר היה חושב ומתבונן בדעתו בזה ונתגלה עליו אדון העולם השם יתברך ויתעלה וקרא לו אברהם מה לך להתבונן בעולם בשמיים ובכוכבים אני הוא שבראתי אותך ואותם כל שמי השמיים והארצות באותה שעה הלך אברהם אצל אביו ואמר לו אני רוצה שתגיד לי מי ברא העולם ישיבו אביו יש לי אלוהות בחדרם שבראו את העולם אמר לו אבא אני רוצה שתראם לי כדי להקריב להם קורבן אולי יתרסו בעדי מיד הכניסו אביו לבית אחד מלא סורות מין הקורות ואבנים ויחס בזהב ואז הלך אצל אמו אמר לה אמא הזדרזי לבשל לי תבשיל חשוב להקריבו לאותם האלוהות כדי שיתרסו לי פעמה אמו ועשתה לו כמו שביקש ויקריב לפניהם לאכול ולא ראה שום אחד מהם שהושיט ידו לאכול אמר אברהם אבינו עליו השלום עתה נתמת אצלי שהם לא רואים ולא שומעים כמו הם יעושים הסית בהם אש ושרפם כשבא אביו ומסה אותם שרופים אמר לו בני מה זאת עשית ישיבו אברהם אבא אני לא עשיתי מאומה רק היה ביניהם ריב וקטטה על האוכל ומגודל המריבה ביניהם שרפו זה את זה אמר לו אביו וכי הם מדברים או מתנועים או יכולים לעשות שום פעולה טובה או רע שאתה אומר עליהם כדברים האלה ישיב אברהם אבא תשמע נא אוזניך מה שפיך אומר
אם אין בהם לא חוח ולא גבורה, למה אתם עובדים אותם? ותעזבו את אלו הקדמון אשר בראני וברכה וברכו שמי השמיים והארצות. כששמע אביו דבריו אלה הוליכו אצל המלך נמרוד ואמר לו, אדוני, ראה מה עשה בני היום. אמר נמרוד לאברהם, בעניין הזה אשר עשית. השיבו אברהם, אדוני, אני לא עשיתי מאומה מזה, אלא הם רבו ותוקחו על האוכל ושרפו זה את זה. השיבו נמרוד בכעס, וכי הם מדברים או מתנועעים או עושים שום פעולה לטובה אם לרע, עד שתאמר כן. אמר לו אברהם, תשמע נא אוזניך מה שפיך אומר, אם אין בהם לא כוח ולא גבורה, למה תעבדו אותם? התעזבו את האלוה האמיתי שבראני וברכה וברא את כל השמיים והארצות. אמר לו נמרוד, אני הוא שבראתי אותך ואותם וכל השמיים והארצות. השיבו אברהם, אדוני, מדבריך האמת, אני מבקש ממך שתסווה לשמש לזרוח מן המערב ולשקוע במזרח. ואם לא תעשה הדבר הזה, אלו אשר עזרני עשי למך ושרפתים, כן יעזרני גם עליך לשורפך באותה שעה. אמר נמרוד לאנשי ממשלתו, אם נשאיר את זה חי בעולם, יחריב את המלכות ויבטל הדת, איננו אלא לשורפו כמו ששרף הסלמים. ואז לקחו את אברהם אבינו עליו השלום, וישליחו לתוך כבשן אש גדול, אך מיד נתגלה עליו אדוני העולם ברוך הוא, וישילו בכבודו בעצמו, יעשה משם בריא וישלם. וראו כל העולם את הפלא הגדול הזה, והיה אברהם אבינו עליו השלום מלמד בני אדם עבודת השם יתברך ואחדותו. כי אמרו חכמים זכרונם לברכה, שהייתה מרגלית תלויה בסוארו של אברהם אבינו עליו השלום, הייתה מהירה מסוף העולם עד סופו. והמרגלית הזאת היא הייחוד שהם עושים מגירונו מלמד בני אדם עבודת השם יתברך ואחדותו, וזכה שיעשה ממנו אומה שעובדת לקדוש ברוך הוא ואומת ישראל. והוא מה שנאמר, ויאמר יהושע אל כל העם וכולי.